שפע מוצרי המזון על מדפי הסופר יוצר לא פעם את הגירוי לקטוף את המוצר לעגלה. אך האם מבעד לכל הכתוביות הקטנות של המוצר, אנחנו באמת יודעים מה יש לנו בתוך המזון או איך הוא נוצר? זה תוצרת של אוסם, produced from genetically modified organism, או בצרפתית, ce produit contient des organismes génétiquement modifiés. זה מה שנמכר בצרפת ובאנגליה, שם זה מסומן, פה זה לא. בדיוק בנושא זה התקיים לאחרונה דיון ציבורי בכנסת. האם לסמן מוצרים מהונדסים גנטית כפי שמקובל באירופה? סימון מזון שאומר שהמזון הזה יש בו רכיב שהוא GMO, לא מוסיף שום פרט לציבור, רק מבלבל אותו. זה עמיד לריסוסים, זה הוסיף ויטמין, זה הוריד אלרגן, זה הוסיף לי חלבון שאולי אני אלרגי עליו. הסימון שיש לי GMO לא אומר לי כלום. אז מהי בעצם הנדסה גנטית ומה אנחנו יודעים עליה? הנדסה גנטית בצמחים מעבירה תכונה מייצור חי אחד לייצור חי אחר. זהו תהליך שלוקח גן לצורך העניין מבקטריה, בקטריה שיש לה תכונה מסוימת שהחוקר מעוניין בה, והוא מעביר את הגן שמקודד לבקטריה הזו לצמח. וכך אנחנו יש לנו צמח שחלק ממנו למעשה זה גן של חיידק. בעזרת הנדסה גנטית ניתן להשביח מוצרי מזון. בוטנים חברים מייצרים מן השאר חומר אלרגני שגורם לתמותה רבה מאוד, בייחוד של ילדים. החוקר בא הוריד את הגן העיקרי שגורם לאלרגיה ויצר בוטנים שמביאים לאלרגיה לא קטלנית אם בכלל. לא שינה את ה-DNA, פשוט הוריד גן שקיים. אך נכון להיום, השימוש העיקרי בהנדסה גנטית מנותב לסיוע לחקלאים. 70% משטח החקלאות המהונדסת גנטית היא חקלאות עמידה לכותלי עשבים. וכשאנחנו בודקים ועושים השוואה בין צמח שהוא מהונדס גנטית לעמידות לכותלי עשבים לבין צמח אחר, מחקר הראה שיש עד 450 יותר שאריות חומרי הדברה. 90% מדגימות השתן שנבדקו נמצאו מכילות רונדאפ. רונדאפ, מה הוא? זה כותל הסבים היום הנמכר ביותר בעולם. רובנו לא חשופים למניפולציות החקלאיות שנעשות בפיתוח המזון, כגון החלאות או יצירת מוטציות באמצעות הקרנות או התערבות כימית. כל אלו כלל לא מסומנים על המוצרים. האם אני יכול לדעת איזה גנים שיניתי? בהנדסה גנטית אמרתי, אמרנו נכון, אפשר לדעת. אתה יכול לדעת בול, איפה הכנסת, מה הכנסת וכמה. בשיטות אחרות אתה לא יודע. כיום מבקשים לסמן רק הנדסה גנטית, וזו השאלה שלנו. לי אישית אין בעיה לסמן מוצרים, אבל אם מסמנים, אסור להסתיר מידע. אם תגיד לציבור, תסתכל רק על זה, עזוב את זה, ברור שהוא יפחד מזה. אבל אם אתה תסביר לציבור על כל השיטות, לא תתעלם. זה הנקודה שבה אתה יוצא להסברה. למשרד הבריאות כמדיניות, כדעה, תומך בסימון של מזון מהונדס גנטית, בהקשר של מוצרים שעברו מניפולציות כאלה ואחרות בשיטות אחרות, כדאי לדעת שבשום מקום בעולם אין חובת סימון של מניפולציות כאלה. בעידן שבו אנו מחשיבים מוצרים לפי מה שאין בהם, כולסטרול, קופאין, סוכר, סימון מוצרים יכול להוות מניפולציה שיווקית. חברות מסחריות עשויות לרצות לסמן מוצרים כנקיים מחומרים מהונדסים גנטית על מנת למכור יותר לציבור, כיוון שציבור שיראה חותמת של נקי מהנדסה גנטית עשוי לחשוב שמדובר במוצר בריא יותר. ולאו דווקא ככה דברים, מוצר יכול להיות מעובד תעשייתית, מכיל הרבה מלח, מכיל הרבה סוכר, מכיל חומרים לא בריאים, ועדיין להיות נקי ממוצרים מהונדסים גנטית, אמהות יראו מוצר כזה בסופר, יטעו לחשוב שהוא בריא יותר, יקנו ובעצם הציבור יפסיד. כמובן שיש מי שיצאו נפסדים מהסימון. חברות קטנות, חברות בינוניות, חברות מהמגזר הערבי או מפעלים קטנים ומשפחתיים עשויים שלא לדעת בדיוק מה מכילים חומרי הגלם שלהם שמגיעים נגיד מהמזרח הרחוק, שם אין חובת סימון, או מארצות הברית שגם שם אין חובת סימון, ולכן יתקשו לעמוד בתחרות ובעצם יפסידו. יש פה סוגיה חברתית. קודם כל שמענו ממשרד החקלאות ומשרד הבריאות שהם תומכים בסימון והם מתכוונים לבצע סימון ושיהיו תקנות לסימון. הם גם רמזו על התנגדויות של חברות מסחריות ושל תעשייה שבעצם מתנגדת לסימון. ראוי שהציבור ידע, זכותי כציבור, כאדיוטה בציבור שלא מבינה מדעים ולא צריכה להתעמק באופן הזה, זכותי לדעת ולהבין מה אני אוכלת ומה אני מכניסה לגופי. השקיפות פה היא חשובה מאוד.